Greetings from Israel to our Bulgarian, Italian, Russian and English friends, and to all the people, kids, students participating in the program. We are glad to greet you from here in Israel, and we are going to teach you a dance which is the simplified version of our national dance Hora, and the steps are very simple, so just join us in the dance. עוד לא בניתי כפר, עוד לא מצאתי מים באמצע המדבר, עוד לא ציירתי פרח, עוד לא גיליתי איך תוביל אותי הדרך, לאן אני הולך. עוד לא אהבתי די, הרוח מהשמש על פניי. עוד לא אמרתי די, ואם לא עכשיו ומתי. עוד לא חיברתי שיר, עוד לא ירד לי שלג באמצע הקציר. אני עוד לא כתבתי את זיכרונותיי, עוד לא בניתי לי את בית חלומותיי. עוד לא אהבתי די, הרוח והשמש על פניי. עוד לא אמרתי די, ואם לא עכשיו ומתי. ואף על פי שאת פה ואת כל כך יפה, ממך אני בורח כמו ממגפה. עוד יש הרבה דברים שרציתי לעשות, את בטח תסלחי לי גם בשנה הזאת. עוד לא אהבתי די, הרוח והשמש על פניי. עוד לא אמרתי די, ואם לא עכשיו ומתי. עוד לא אהבתי די, הרוח והשמש על פניי. עוד לא אמרתי די, ואם לא עכשיו ומתי. אלה הידיים, עוד לא בניתי כפר, עוד לא מצאתי מים באמצע המדבר, עוד לא ציירתי פרח, עוד לא גיליתי איך תוביל אותי הדרך ולאן אני הולך. עוד לא אהבתי די, הרוח והשמש על פניי. עוד לא אמרתי די, ואם לא עכשיו ומתי. עוד לא שתלתי דשא, עוד לא הקמתי עיר, עוד לא נתתי כרם על כל גבעות הגיר, עוד לא הכל עשיתי ממש במו ידיי, עוד לא הכל ניסיתי, עוד לא אהבתי די. עוד לא אהבתי די, הרוח והשמש על פניי. עוד לא אמרתי די, ואם לא עכשיו ומתי. עוד לא הקמתי שלט, עוד לא חיברתי שיר, עוד לא ירד לי שלג באמצע הקציר. אני עוד לא כתבתי את זיכרונותיי, עוד לא בניתי לי את בית חלומותיי. עוד לא אהבתי די, הרוח והשמש על פניי. עוד לא אמרתי די, ואם לא עכשיו ומתי. ואף על פי שאת פה ואת כל כך יפה, ממך אני בורח כמו ממגפה. עוד יש הרבה דברים שרציתי לעשות, את בטח תסלחי לי גם בשנה הזאת. אני